עכשיו, תמיד, תמיד מישהי הולכת לאיבוד בבית חולים, ואז היא נופלת עליך, זה תמיד מישהי שדוברת רוסית, שהיא בטוחה שאתה דובר רוסית. השבוע התנדבתי, פתאום באה לאיזה מישהי, והיא הלכה לאיבוד, שטו דגברית את הישר, את השטו את המועשנה, נהיית כצמאליית את הכניסה, שטו דרושנה, שטו את... אמרתי לה, לא, גברת, אני לא יודע רוסית. עכשיו, היא לא מעניין אותה, היא מועשתו ישר, את השטו, את עברו, את ימניה, שטו דגברו, אין ימניה, גברת, יצא עליי, כאילו, אמרתי, גברת, אני לא רוסית. ראיתי זאתי, אני לא אצא ממנה, אמרתי, טוב, יאללה, אני אמציא לה רוסית. אמרתי לה, דה, דה, את הרוזנה ווז'נה, את הז'נוזנה, את השטות הוודקה, נהיית ישר. את המואז'נה ליברמן, נהיית בחירות, חרשו, בלד, נהיית ישר, מואז'נה ישר. אז... אני מסתכלת עליה, נו, אתה רואה שאתה יודע רוסית. אבל שמתי לב, נגיד, במגזר, אם מישהו חולה, באים, אתם יודעים, כל כפר בה, כן. אז אתם, אין אחד, תינוק נולד מחדר לידה, גם כן מביאים אותו. אין, מה זה באים, כל המשפחה ממלאים, והיא כולה השפזו אותה על ציפורן חודרנית, לא משהו. אצלנו, סבתא בבית חולים, איך זה מתחיל, נכון? מה זה, פותחים קבוצה בוואטסאפ, מי רוצה לבקר את סבתא? זה כותב לו אני עם הילדים, זה אני חולה בעצמי, ויש אחד יש לו קורונה, תמיד הוא יש לו קורונה, כל השנה קורונה, אסור לי, אני עם קורונה, הוא היה עם קורונה, הדביק את כל העולם, פתאום לא מגיע. ואז יש את הדודה הרע, אני אראה כמה תחזיק, אולי נבוא לשבעה, חכו מה? זה שונה. ואני אגיד לכם עכשיו, באמת סבתא יש לה ענייני בריאות וזה, הביאו לה מטפלת מביטוח לאומי. מכירים את הדבר הזה? הביאו לה מטפלת, המצב הבריאותי של המטפלת יותר גרוע משל סבתא. מה זה המטפלת הזאת? כל פעם היא באה, היא אומרת, איך אני חולה, אני עייפה, גמורה, אני גמורה, יושבת לא זזה. אני אומר, תשמעי, תפני לביטוח לאומי, אולי יביאו לך מטפלת. הביאו אחת... היא באה, היא אומרת לי, תעשה לי טובה, כולה מזיעה, איך אני גמורה, והיא גרה קרקע, סבתא, שתבינו, וואו, איך אני עייפה. תעשה טובה, תחתים לי שעות ואני אלך, אני אלך. מה, אני מתקשר יום אחד לסבתא, אני אומר לה, סבתא, מה שלומך? היא אומרת לי, וואו, אני מנקה את הבית. מה אמרתי לה, מה סבתא, את מנקה לבד את כל הבית שלך? היא אומרת, לא, לא את הבית שלי. של מי? שילה מטפלת. חולים זה המקום שכאילו יכולים להיות שם ערבים, יהודים, דתיים, כולם סבבה. אני אומר לכם, וגם חברות, ממש חברות יש שם. ושמתי לב דבר מדהים, שאתה פוגש נגיד יהודי מהצפון, תמיד הוא אומר לך, אם אתה מגיע לצפון, יש את המקום של נתקה, יש שם רק דלעת, אתה חייב לתרום. אבל אם אתה פוגש ערבי מהצפון, הוא אומר לך, וואלה, אם אתה בא לצפון, תבוא אצלנו, שוחטים כבש בשבילך, לעין יד הרסי. בינינו מה השמה הכבש, למה לשחוט אותה בגללי, אם אני... עכשיו, מישהו מצא את עצמו, פתאום בשתיים בלילה, מגיע לצפון, באיזה צומת ברבור אל ברבור, דופק בדלת, חמודי, אם זוכר שהזמנת אותי על האש? אף אחד, לא? אני יום אחד אמרתי, אני חייב לעשות את זה. מה, אמרתי, חודש ימים, אנחנו מכירים. באתי שתיים בלילה, אני דופק בדלת. אומר, חמודי, זוכר אותי, אמרנו, פותחים שולחן. אומר, באהבה, יא חביבי, רק מה, יש בעיה קטנה, אישה חולה. אמרתי, יא, חבל, רק מה, אם אתה רוצה להתפנק, יש פה את המקום של נתקה, יש מרק דלעת, חבל חזק. שבוע שעבר ראיתי את אחמד טיבי מתראיין, יצא לכם לראות אותו בראיון? תשמעו, הוא חייב לפוצץ כל ראיון. ואומר לכם, יונית לוי אומרת לו, ערב טוב מר אחמד, סליחה, אילולא היה יושב פה נציג יהודי, את לא היית קוראת לו אחמד, סליחה. סליחה, איך אתה רוצה שאני אקרא לך? תקראי לי מוישה מוסקוביץ' אחמד טיבי, סליחה, את חצופה. אתם יודעים גם מה הוא עושה? מה התפקיד של אחמד טיבי? רופא נשים. רופא נשים, איך כולם יודעים את זה? גניקולוג. כן, הוא רופא נשים. תחשבו, התינוק, מסכן, הפרצוף הראשון שהוא יוצא לעולם, שהוא רואה, זה אחמד טיבי. בטח הוא יוצא על התינוק, גם אתה גזען, והתינוק עונה לו, אני לא גזען, אתה פשיסט, אני תינוק ערבי, מה אתה רוצה ממני? יריב, אתה חצוף, אתה חצוף, אתה חצוף. התינוק מביא לטיבי, מוצא את כחסים, חלס, חלס, פשטר, יריב, חלס. יצא לי השבוע להיות באיקאה, מישהו יודע כמה עולה שקית באיקאה? שקל, בוא נעמה, זכתן עליכם איזה ידע. מה, אתם לא הייתם? לא יצא לכם? תקשיבו לי, שקית בסופר עולה 10 אגורות, נכון? ב-10 אגורות עולה לי בבריאות. שקל אני יוציא על שקית? שמתי לב, כולם מגיעים לקופה, מגלים את זה, פתאום נהיים נאמנים לאיכות הסביבה. אבל אני יוציא שקל על שקית, אתה פתאום אומר, לא, חבר'ה, אתם יודעים איך זה מזהם? לוקח לזה מיליון שנה להתקלות, מה פתאום שקית? חבל. ואז אתה, נכון, אתה שם פה צלחת, פה קופון, שידה על הראש, מה זה קודם, דברים בין הרגליים, כולך מאלתר, אתם נראים כמו זה, המוכר עפיפונים, מכירים? זה היה שמוכר ברחוב, אתה שם על עצמך הכל, ואתה אומר, לא צריך למה. ואז אתה הולך עם כל הדברים מאולתר כזה, מגיע ליציאה, ואז אתה שומר, סליחה, אפשר קבלה?
מאיפה אני אביא לו קבלה עכשיו? אני אומר לו, אין לי, נו, למה לא לקחת שקית? אני אומר לו, אתה יודע כמה שנים לוקח לשקית להתקלות? מה אתה מדבר? הוא אומר לי, אני לא יודע, אבל אני יודע שאתה קמצן לא נורמלי. שמתי לב, כשאתה הולך להוציא עגלה בסופר, כל העגלות שבורות, הרוסות, ראיתם את זה? ראיתם פעם עגלה נורמלית בסופר? למה אני עליתי על זה? כל אחד שמסיים את הקנייה מוציא את כל העצבים על העגלה. מסיים את הקנייה, בא עם העגלה על הקוסום, העגלה הזאת, דוחף אותה למתקן, ובזה כולם עקומות, שבורות, והעגלה מסכנה, למה אני, מה אני אשמה? ואז, בגלל זה שאתה הולך לעשות קנייה, העגלה תמיד מושכת אותך לאיפה שהיא רוצה. מה זה, השבוע אני הולך עם העגלה, משכה אותי לתוך האוכל של חיות, אוכל של בעלי חיים? הגעתי הביתה, קניתי שק אוכל לחתולים, ואין לי חתול, נשמע.